מה יותר קצר, לחצות פעמיים את שדרות שבעת הכוכבים או הסרטון הזה? המנחשים נכונה יזכו ברמזור ירוק. הפרק הקודם דיבר על כמה נוח זה לנסוע באוטו. למה שמישהו יעבור לתחבורה ציבורית שהיא סבל צרוף? כדי שאנשים ישקלו לעזוב את האוטו, אז לפחות צריך שהדרך לתחנה תהיה כמה שיותר קצרה וישרה. חברים שלי עברו לשכונת גליל ים בהרצליה, ונסעתי כמה פעמים לבקר אותם. עכשיו אני אומר מראש, אם אתם ממש אוהבים את גליל ים ואת שאר השכפולים של סביוני חמציצים ברחבי הארץ, אתם תשנאו את הסרטון הזה. אז אני רק אגיד שגליל ים באמת יוצרת רושם ממש נעים. יש בה פארק אקולוגי יפהפה, שבילי הליכה נוחים ושבילי אופניים. הצילומים שלי נפלו על יום סגריר, אחרת הייתי מראה לכם נופים באמת יפים של השכונה. אז הדבר הכי חשוב להגיד על גליל ים, זה שהמיקום שלה נהדר. ממש קרוב לתחנת הרכבת. ולכן מובן שכשבונים שכונה במיקום כזה, הדבר הראשון שמתכננים הוא שביל הליכה ישר כמו סרגל שיוביל לתחנת הרכבת. 10 דקות הליכה. לא? כבר מהדרך רואים את השכונה הציורית לאורך הכביש המהיר. יצאתי מהתחנה, הנה בנייני השכונה. פניתי לכיוון השכונה. אחרי 2.5 דקות הליכה, השכונה נראית ממש במרחק נגיעה. רק צריך לחצות כביש ענק. אל דאגה, אנחנו נחזור אליו. אבל מה זה? גדר? יש גדר גבוהה שמקיפה את השכונה? ממש מאחורי הגדר רואים את הפארק היפה, אבל אין דרך להגיע אליו. כל כך קרוב וכל כך רחוק. טוב, אז מההתחלה. תושבי גליל ים יספרו לכם בצדק שכדי להגיע לשכונה בעצם היינו צריכים לפנות מתחנת הרכבת לכיוון אחר, לכיוון הקניון. אחרי 5 דקות הליכה לאורך גדרות פח, חניונים וקצת עדי דלק, הגענו לאותו כביש. והנה מעבר חצייה, ובצידו השני הכניסה לשכונה. עוד מעט נדבר לעומק על מעברי החצייה האלה, שווה לחכות. אבל קודם בואו נראה על מפה מה עשינו עכשיו. בהתחלה הלכנו במסלול המסומן באדום, אבל נתקלנו בגדר, גדר באורך 0.5 קילומטר. אז עשינו את הדרך המסומנת בירוק במקום. לולא הייתה גדר, היינו יכולים ללכת ישר דרך הפארק. המסלול הירוק שעשינו בפועל ארוך ב-50% מהמסלול האדום. רק מי שרואה את העולם מחלון המכונית יכול לתכנן עיר בצורה כזאת. אגב, הייתי נדיב. בחרתי בניין בגליל ים שההליכה אליו ארוכה רק ב-50% מהמרחק האווירי. אם נבחר אזור אחר בשכונה, ההליכה מפה לרכבת ארוכה פי 2 ממה שיכלה להיות. 20 דקות במקום 10 דקות. איזה תמריץ מטורף להשתמש ברכב ולעולם לא ללכת ברגל. ועכשיו נדבר על מעברי החצייה. על המעבר הזה ועל המעבר הזה. כדי להגיע מהרכבת לצד של הגדר, הייתי צריך לחצות צומת של 5 מעברי חצייה. למרות שלחצתי על כל הלחצנים בזמן, לקח לי, שימו לב, 3 דקות ו-25 שניות לחצות לכיוון אחד. וכשחציתי את אותו הצומת לכיוון ההפוך, החצייה לקחה 5 דקות ו5 שניות. אמנם עכשיו פברואר, וקשה קצת לדמיין, אבל תעצמו רגע את העיניים ותחשבו על קיץ. אתם זוכרים שרוב השנה יש פה שמש ישירה, 30 מעלות בצל ו70% לחות. בואו נחשוב על זה שנייה. האם מישהו היה מעלה בדעתו לתכנן צומת כך שלרכב ייקח 5 דקות לעבור אותו? ואני לא מתכוון שייקח 5 דקות לעבור את הצומת כשיש פקק או כשהצומת חסום. אני מתכוון שזה הזמן המתוכנן. אתה אמור לבלות בחציית הצומת 5 דקות או 3.5 דקות, תלוי מאיזה כיוון אתה בא. זה התרחיש המיטבי. גם כל הצומת כולו וגם כל מעבר חצייה בנפרד הם אסון. לדוגמה, אחרי שלחצתי על הכפתור הזה, חיכיתי עוד 55 שניות עד שהרמזור יתחלף. וכשהגעתי למעבר החצייה הזה, במעבר האחד הזה, חיכיתי 2 דקות שלמות. 2 דקות עמידה בגשם, או רוב השנה בשמש. 2 דקות של לעמוד בסבלנות, לחוד על אי תנועה, כשהתנועה שועטת ברעש על 4 נתיבים מלפניי ועל עוד 4 נתיבים מאחוריי. סליחה, ככה זה תמיד בפרברים?
אני פשוט מתל אביב ואני לא רגיל, אני חושב שאני לא בנוי לחלום הישראלי האוטופי הזה. הצומת הזה, זה שבו המיטב של אנשי גליל ים האמיצים שמוכנים לעשות את המסע לרכבת ברגל כן חוצים את הכביש, לא יותר טוב. 3 דקות ו20 שניות לכיוון אחד. תזמון הרמזורים מחושב בקפדנות כזאת שבזמן שחציתי את רחוב יוסף נבו, הרמזור הבא בדיוק התחלף לאדום. וכמובן גם הלחיצה שלי לא עזרה, והוא התחלף חזרה לירוק רק אחרי 1 דקה ו34 שניות. סך הכל 3 דקות ו20 שניות של עמידה על שפת המדרכה ועל איי תנועה. ואם לא הייתי מצלם את זה ביום גשום, הייתם רואים פה גם הרבה משפחות עם ילדים, וכולם עומדים ומחכים. 3 דקות ו20 שניות של רעש וזיהום. 3 דקות ו20 שניות של דריכות. בסרטון על הדרך שלי לעבודה, סיפרתי איך כל יום אני אוהב לגוון את הדרך מרמת גן לתל אביב, כי בעיר שבנויה כרשת יש המון דרכים שונות, מגוונות ומעניינות להגיע ממקום למקום. רשת מאפשרת שוטטות. יום אחד אתה רוצה לעבור דרך פארק, יום אחר אתה רוצה לעצור לקפה, ויש כמה אופציות. יום אחר סתם בא לך לראות אנשים ברחוב. אבל תושבי גליל ים נעלו אותם מאחורי גדר. מי שתכנן את השכונה קבע דרך אחת נכונה להגיע לרכבת. מתוך הנחה שמה שנכון למכוניות, נכון גם לבני אדם, ואל תשכחו המתנה של 3.5 דקות ברמזור בדרך. האם זה החלום הישראלי? בית עם גינה או דירה בפארק, מוקף גדר של בית כלא, שכונה לגידול פעוטות, שברגע שהם גדלים הם נשארים כבולים להסעה של אמא ואבא, שכונה בלי אף רחוב עירוני, שיש בו במקרה הטוב בית ספר וסופר אחד מונופוליסטי וכל יעד אחר, קניות, חוגים, חברים, קופת חולים, דורש לחצות כבישים כאלה? ואתם יודעים מה הכי מדהים בחוסר היכולת שלנו לתכנן שכונות שמחוברות למרקם העירוני סביבן? שפעם ידענו לעשות את זה ושכחנו. תראו את הצפון הישן של תל אביב. גם תוכנית גדס הייתה שכונה חדשה ונוצצת בפאתי העיר, שתוכננה מאפס בקפדנות, כדי לשכן את האוכלוסייה שגדלה בקצב מואץ. אבל היו שם רחובות. תראו כמה כניסות יש לצפון הישן מהעיר שהייתה קיימת לפניו. וכמה כניסות יש לגליל ים מהעיר שהייתה קיימת לפניה. שכונה כזאת, עם כניסה 1 או 2, מכונה שכונת בלון. שכונת בלון פוגעת לא רק בתושבים שלה, היא פוגעת בכל תושבי העיר. אם אתם תוהים למה התחבורה הציבורית בעירכם לא יעילה, חפשו שכונות בלון סביבכם. בניגוד לשכונה שהיא חלק מהמרקם העירוני, ותחבורה ציבורית יכולה לעבור בה על הדרך, כל קו אוטובוס שמשרת את שכונת הבלון חייב להיכנס אליה במיוחד, ואז לצאת מאותו צד. בעצם יש רק 2 אפשרויות לשרת שכונה כזאת בתחבורה ציבורית. או שמעבירים קווים קיימים דרך השכונה, ואז מעריכים את הדרך לשאר הנוסעים ב10 דקות על לא עוול בכפם, הנה דוגמאות מחולון, או שיוצרים קו מיוחד לשכונה, שבדרך כלל ייסע בו נוסע 1 או 2, שזה כמובן בזבוז משאבים אדיר. בגליל ים בחרו בחריקת שיניים באופציה השנייה, ושכונת גליל ים קיבלה קו אוטובוס אחד עלוב, יותר משנה אחרי האכלוס. וזה קו כל כך לא יעיל, שנסיעה כמעט לכל מקום בעיר דורשת החלפה. וזה לא ישתנה וגם לא יכול להשתנות, כי אין דרך לשרת שכונת בלון בתחבורה ציבורית יעילה, ולכן כולם ימשיכו לנסוע באוטו. האם נלמד מחדש לבנות שכונות שמחוברות למרקם העירוני? כמה בתי כלא פרבריים מנותקים ותלויי רכב צריך בשביל קריאת ההשכמה הזאת? ספרו לי בתגובות מה אתם חושבים. ואם אתם חושבים שבעצם גליל ים היא שכונה נהדרת ואני מעליל עליה סתם, אני אקבל את זה. אני לא גר שם ולא מכיר את השכונה מבפנים. אני רק מביע את הרשמים האישיים שלי, ואשמח לשמוע גם דעות מנוגדות. ובכל מקרה אשמח אם תרשמו לערוץ, ונתראה בפעם הבאה.